שלום לכם, אני יוסי אהרון, והיום אסקור את סטרימר האנדרואיד מיבוקס S של חברת שיומי. סטרימרים המבוססים על אנדרואיד נהפכו לנפוצים מאוד בשנים האחרונות, כאשר גוגל הכריזה בשנת 2014 על גרסת מערכת ההפעלה שלה, אנדרואיד, עבור טלוויזיות חכמות וסטרימרים. המערכת נקראת אנדרואיד TV. מדובר במערכת הפעלה זהה, אך כוללת התאמה לטלוויזיות עם ממשק נוח, הדגשה על החיפוש הקולי, והתאמה לביצוע פעולות עם השלט. כמו כן, תמיכה בטכנולוגיות שונות בהתאם לסטרימר ולמכשיר הטלוויזיה בו נעשה שימוש. חברת שיומי חברה לגוגל ויצרה יחד סטרימר בגרסה בינלאומית בשם מיבוקס, הכוללת מערכת ההפעלה אנדרואיד TV, תמיכה במגוון שפות ומגוון אפליקציות של סרטים וסדרות, כמו כן תמיכה רשמית בנטפליקס. זה דבר שהפך את הסטרימר הזה למאוד פופולרי ברחבי העולם. הסטרימרים כבר מזמן החליפו את הממירים של חברות הכבלים, שאף הם בחרו לעבור לסטרימרים, עליהם מותקנים האפליקציות שלהם, והסטרימר הנפוץ של החברות האלו הוא המיבוקס S של חברת שיומי. אז עכשיו אעשה אנבוקסינג לסטרימר מיבוקס S של שיומי. בואו נפתח את האריזה. בואו נראה מה יש לנו כאן. המיבוקס S היא קופסה קטנה בגודלה, המעוצבת בעיצוב מודרני ומינימליסטי. בקדמת הסטרימר ישנו חיווי LED המעיד על מצב הסטרימר אם מופעל או כבוי. משקלו של הסטרימר הוא 174 גרם בלבד, שזה מדהים, וגם מודק במיוחד כך שניתן לתלות אותו ולהסתיר אותו אפילו מאחורי הטלוויזיה, אם רוצים בכך. הסטרימר כולל חיבור HDMI 2.0, חיבור USB 2.0, ישנו גם חיבור לחשמל ובנוסף יציאת אודיו 3.5 מילימטר. המיבוקס של שיומי כולל מעבד בעל 4 ליבות מסוג קורטקס A53, מעבד גרפי מאלי 450 MP5, הוא כולל נפח אחסון של 8 ג'יגה ו2 ג'יגה זיכרון רם. המכשיר כולל תמיכה בבלוטות' 4.2 המאפשר חיבור של עכבר אוויר, מקלדת אלחוטית או ג'ויסטיק. בתוך האריזה נוכל למצוא את מתאם החשמל, גם כבל HDMI, והנה השלט.
עם הסטרימר מגיע שלט בלוטות שבניגוד לשלטי האינפרה אדום הוא אינו דורש קו ראייה ישיר עם הסטרימר, דבר שמאפשר לשלוט בשלט גם כאשר יש חפץ בינו לבין הממיר המסתיר אותו, או אפילו כאשר הממיר במגירה או בארון. טווח הקליטה אמור להיות עד כ10 מטרים. כמובן שבפועל לא תנצלו גם כמחצית מהטווח הזה. השלט קיבל עיצוב יפה ומינימליסטי, עם 10 לחצנים בלבד, הכוללים את לחצן הכיבוי וההדלקה, לחצן הגוגל אסיסטנט, שמאפשר להפעיל את הפקודות הקוליות בסטרימר, וישנו גם מיקרופון מובנה בתוך השלט. השלט כולל גם לחצנים של נטפליקס ופריים וידאו של אמזון. השלט פועל על 2 סוללות מסוג AAA שאינן כלולות באריזה. בהפעלה הראשונית יש לבצע לחיצה על 2 הלחצנים בשלט כפי שמופיע בטלוויזיה. כפי שתוכלו לראות ישנה תמיכה במגוון שפות, אנחנו נבחר בשפה העברית. יש אפשרות להגדיר את הסטרימר באמצעות הנייד שלכם, אבל אנחנו נדלג על האפשרות הזאת עכשיו. אנחנו נבצע את ההתקנה דרך הטלוויזיה. נבחר רשת אלחוטית, רשת האינטרנט שלנו, ונזין את הסיסמה. לאחר שהזנו את הסיסמה, זה מבצע התחברות. החיבור בוצע בהצלחה. אנחנו נדלג על השלב ההתחברות לחשבון הגוגל. אין צורך במיקום לבינתיים. נדלג גם על שלב זה. ועכשיו מבוצעת הפעלה הראשונית של הסטרימר. אני רואה שישנו עדכון. נבחר לעדכן קודם. הסטרימר מגיע עם גרסת אנדרואיד 8.1, אבל בעדכון זה יעדכן לכם לגרסת 9, ומומלץ לעשות זאת. נבחר באזור
ישראל. הנה, ישראל. וזהו מסך הבית. האפליקציות שמותקנות הם נטפליקס, פריים וידאו ויוטיוב. בחלק העליון של המסך ישנה תיבת חיפוש המאפשרת לחפש באפליקציות שמותקנות. אמליץ להיכנס להגדרות, העדפות מכשיר, ואז HDMI CEC. לחצו על זה, ואפילו את כל האפשרויות, שלושת האפשרויות הראשונות, מתג CEC, הפעלה עם מקש אחד וכיבוי עם מקש אחד. זה יאפשר לכם להשתמש בשלט של הסטרימר עבור ההפעלה והכיבוי גם של הסטרימר וגם של הטלוויזיה. בואו נפתח את אפליקציית היוטיוב. הווידאו נפתח מהר, באיכות של Full HD, 1080p. להזכירכם, הסטרימר תומך באיכות של עד 4K. ניתן לקשר את הנייד עם הסטרימר. לאחר הקישור תוכלו להזרים תכנים מהיוטיוב לדוגמה ישירות לטלוויזיה בלחיצה פשוטה. זוהי הייתה רק הסקירה הראשונית, אבל הסקירה המלאה והמפורטת תוכלו למצוא אצלי בבלוג בקישור שנמצא בתיאור של הוידאו הזה. אז זו הייתה הסקירה שלי, ונתראה בסרטונים הבאים.